הגעתי לסדנה, הייתי במקום שלא האמנתי שאני הולכת לנהוג. אבל אמרתי, בסדר, ננסה. ואני יודעת ממה הפחד הזה הגיע. היו לי כמה דברים שיכולים היו, איך להגיד לי, להפחיד אותי. כשהייתי צעירה נהרגה חברה מאוד טובה שלי בתאונת דרכים. ואני מאוד חששתי שחלילה אני יכולה לפגוע במישהו, וזה נתן לי הרגשה שאם אני אפגע במישהו, אז לא רק שאני פוגעת בבן אדם, ידעתי שגם לי זה יהיה מאוד קשה אם אני חלילה אפגע במישהו. הייתה לי את הסריטה הזאת של הפחד לנהוג, שאולי אני אפגע במישהו, ומה יהיה אז? אבל באיזושהי סדנה שהלכתי ללמוד, שהעליתי את השאלה הזאת, אמרו לי שעצם האמירה היא יכולה חלילה להביא אותי למצב הזה. זאת אומרת, אדם צריך לדעת כאילו להשתמש בשפה הנכונה. אז גם העניין הזה של המחשבה הזאת, לא הבנתי איך התהליך של הדרייב יוריד לי את הסריטה הזאת, כי בעצם זו מחשבה שאנחנו חושבים שקשה להוריד אותה. זו מחשבה שאתה לא חושב שהיא יכולה להשתנות. וזה מה שאני שמחה, שבתהליך שעברתי, מסתבר שהמוח, אם אנחנו מזינים אותו במחשבה טובה, באמירה נכונה, ואנחנו חוזרים על זה, אז הוא מקבל את זה. ואפשר את הפחד הזה לשים בצד. איך זה לחזור לנהוג? אני לא נהגתי בתחילה של התהליך, כי כל פעם שהייתי נכנסת לרכב, היה לנו רכב בבית, אבל ניסיתי כמה פעמים וכל פעם השתבש איזשהו משהו, והבנתי שאני כנראה לא אנהג יותר. אז כשחזרתי, הייתי לוקחת כל 10 שנים מורה לנהיגה, כדי לראות אם אני יכולה לרענן קצת עם השיעורים, ואחרי שיעור 2 אמרו לי שאני יודעת לנהוג, אבל לי עדיין הפריע משהו כשהייתי צריכה לנהוג לבד. אז עכשיו שאני חוזרת לנהיגה, זאת נקראת, זו חזרה לנהיגה. כשאני יומיים כבר לא נוהגת, אז זה דבר שמאוד כבר חסר לי ואני מחכה לו. אני אוהבת את זה, אני נהנית מזה, זה עושה לי טוב, וזה מביא אותי למקומות שלא חלמתי להגיע אליהם. תגידי, מה את מרגישה שהיה מיוחד בתהליך שעבר, בתהליך דרייב? התהליך היה מאוד משמעותי מבחינתי, כי הרגשתי שמאמינים בי שאני אצליח לאורך כל הדרך, וזה דבר שמאוד נעים להרגיש אותו. בסדנה גם דיברו איתנו על הרבה דברים, אבל אחד הדברים הדומיננטיים זה למצוא בין כל מה שיש בנו בתוכנו את הדברים הטובים שנמצאים בנו ואנחנו לא תמיד זוכרים אותם. עכשיו, כשאתה מתחיל להשתמש במושגים טובים על עצמך, ואתה רואה שיש בך דברים טובים, כמו שיש בנו גם דברים אחרים, אבל קשה לנו הרבה פעמים לראות להאיר יותר באור את הדברים הטובים, שיותר מתעסקים עם הטוב, אז גם אנחנו רואים שבסך הכל אנחנו לא אנשים כל כך גרועים, כמו שחשבנו אולי מלכתחילה. ולא מבחינה של רע או טוב, אלא מבחינה שיש לנו דברים כלים שאנחנו יכולים להשתמש בהם. והסדנה מעלה את האימון שלך בעצמך. וזה כמובן אם אתה תאפשר למי שעובד איתך לתת לתהליך לקרות. אם נותנים לנו תרגילים מסוימים לעשות, או אם אומרים לנו משפטים מסוימים להגיד, שלא תמיד אנחנו מבינים למה מתכוון המשורר. אם משתפים פעולה, אפשר להגיע לתוצאות מאוד מאוד טובות. רן, אני שמאלה או ימינה? שמאלה. הבנתי. הגענו. הגענו.
כן, ראית? מה יש גם סינמה סיטי. טוב. מה, יש לך איזה מסר למי שסובל מחרדת נהיגה, מליקוי נהיגה? אם מתלבט, אם כן, אם לא, אם ללכת לתהליך דרייב, לא ללכת, מה היית מציעה לו אחרי הרבה שנים של עבודה? אני חושבת שאדם צריך להיות פתוח לשינויים. כשאנחנו מוכנים לשנות את המקום שלנו, שהוא לפעמים, עם כל הקושי בו, אנחנו מתרגלים אליו, אפשר להגיד שהשינוי הוא בדרך כלל מרענן, גם אם לפעמים הוא קשה בהתחלה, כל שינוי יכול להביא אותו דברים טובים, ואני בעד לנסות. כי אני מאמינה שמי שמנסה גם מצליח. תפרגנו לעצמכם, תעזרו את זה, יהיה לכם טוב, יותר מדי טוב לפעמים, אבל מגיע לנו, למה לא? אנשים בסדנה, הצוות הוא מקצועי, הוא אמין, הוא מאמין, נשאר בקשר לפני ואחרי, במשך התהליך, ונותן המון כוחות. כדאי לכם. תודה, עירית. איזה תודה אני אגיד. תודה גדולה. המון תודה לכם.